איך לקנות ביטוח נסיעות לספורט אווירי? בתור התחלה, הקלד אורס Travel Insurance בסרגל החיפוש ולחץ על הקישור הראשון. רכישת ביטוח באינטרנט באתר. תשלום באמצעות כל כרטיס בנק. פוליסת הביטוח תישלח לכתובת הדואר האלקטרוני שלך לאחר התשלום. המדיניות תקפה בכל מדינה בעולם, מתאימה לאזרחי כל לאום בגילאי 1 עד 100 שנים ועומדת בדרישות השגרירויות לבקשות ויזה. ביטוח רפואי למטיילים מכסה את אפשרויות הביטוח הבאות. טיפול רפואי, אתה יכול למצוא מידע מפורט יותר ברשימה הנפתחת. שירותי תחבורה רפואית, כבד 19, הוצאות פולחניות, תאונה. כרטיס חזרה, אובדן מזוודות, עיכוב טיסה, אובדן מסמכים, אחריות כלפי צדדים שלישיים, לאחר סיום תקופת הביטוח, סיוע משפטי, תקשורת טלפונית, נסיעה ברכב פרטי. בבלוק זה אנו יכולים לחשב את העלות ולארגן ביטוח נסיעות. אתה צריך לבחור את המדינה שאתה נוסע או ברחבי העולם ולציין את משך הנסיעה שלך, ולאחר מכן לבחור את סכום הביטוח המתאים לך ביותר בדולרים או יורו. אתה יכול גם לבחור את סוג הטיול, כלומר, סטודנט, עבודה, רגוע, פעיל, אקסטרים, ספורט, קרוז. לקבלת מידע מפורט יותר, לחץ על הלחצן שלהלן. אתה יכול גם לבחור ביטוח שנתי, ביטוח עבור אקספאטס, או אם אתה כבר נוסע, הקפד לבחור את האפשרות המתאימה. כדי לקבל הנחה, לחץ על לי קוד פרומו והזן את קוד הפרומו יוטיוב 10. לאחר שהזנת את כל הפרטים, המחיר יחושב באופן אוטומטי ותראה אותו בסרגל הצידי. המשך לשלב הבא על ידי לחיצה על הלחצן הבא. כאן אתה צריך להזין את המידע לרכישת ביטוח. הזן את השם הפרטי ושם המשפחה שלך בתווים לטיניים כפי שהם מופיעים בדרכון שלך, הזן את תאריך הלידה ואת מספר הדרכון שלך. חשוב שכל הפרטים יתאימו לדרכון שלכם. השלב האחרון הוא להזין את מספר הטלפון שלך ואת כתובת הדואר האלקטרוני שבו פוליסת הביטוח תישלח. אם אתם נוסעים לבד, אתם יכולים להמשיך לשלב הבא, אבל אם אתם מטיילים עם מישהו אחר, לחצו על הוסף נושא. יהיה עליך להזין את הפרטים של האדם שאתה נוסע עם, כלומר, שם פרטי ושם משפחה בתווים לטיניים כפי שהם מופיעים על הדרכון שלך, תאריך הלידה ומספר הדרכון, ולאחר מכן לחץ על הוסף נוסע. אם הזנת משהו באופן שגוי, באפשרותך לערוך או למחוק את הנוסע. המשך לשלב הבא על ידי לחיצה על כפתור הבא. אנו ממליצים שתכלול ביטוח נוסף בפוליסה שלך, שאותו תוכל לבחור מתוך הרשימה שלהלן. לאחר שתבחר כיסוי נוסף, תראה את השינוי במחיר בסרגל הצידי. אם השלמת את כל השלבים והזנת את כל המידע, לחץ על הלחצן שלם. לאחר המעבר לדף התשלום, הזן את פרטי החיוב או כרטיס האשראי שלך. לאחר שהתשלום הושלם בהצלחה, המדיניות תישלח לכתובת הדואר האלקטרוני שלך. אם הדואר האלקטרוני אינו מופיע בתיבת הדואר הנכנס שלך, בדוק את תיקיית הספאם שלך. אתה יכול לבדוק את התוקף של המדיניות על ידי סריקת קוד QR. מזל טוב! רכשת בהצלחה ביטוח נסיעות.